אני רוצה לשמוע חוות דעת שלך על המדריך. אתה לא תטעת אותי. אני כאילו דורת אותך. המדריך, בזונה. אני יכול לשאול אותך עושה לחץ. למה הוא הסתכל עליי, אני אראה לו מה זה. למה? לילה שחור הלילה. הלילה, הלילה, הלילה. אני יכול לשאול אותך עושה לה, אבל בכל זאת... מה? שים את האוזניות. בסדר, אני תכף אעשה את זה, בסדר? תנוח, סמי, תנוח, זה השעה שלך. אני יכול לשאול אותך עוד צלע, בכל זאת אני יכול לשאול אותך? אחרונה וזדי. ארי פחלה! אמא בא! את לא יכולה להגיד לי, אולי יכולת יכולה לעזור לי בזה. ארי פחלה! אמא בא! זה ריבת פירות עם ריבת חלה, זה ריבת תותים עם ריבת חלה, זה ריבת אגוזים עם ריבת